הגישה המקובלת היום במדעי החיים, כדי להסביר את התודעה צריך להסביר את המוח, כדי להסביר את המוח צריך להסביר את הביוכימיה, בשביל להסביר את הביוכימיה צריך להסביר את הביופיזיקה, ועושים רגרסיה אינסופית, וכתוצאה מכך, בעל החיים השלם צריך להסביר אותו תמיד על ידי החלקים שלו. אתם יכולים לעבור את כל האוניברסיטה ולא לדעת מה זה בכלל בעל חיים שלם. אנחנו בדרך כלל מתעסקים יותר בבעלי חיים שלמים. ומה שמייחד את התוכנית הזאת זה השילוב הזה של ביולוגיה ופילוסופיה. למרות שאנחנו מקבלים בסוף תואר לפילוסופיה, אנחנו פילוסופים בדרך כלל, הביולוגים, פילוסופים קטנים מאוד. יש להם מטאפיזיקה והם אפילו לא מודים שיש להם מטאפיזיקה, חושבים שפשוט ככה זה הולך. אז מה שיש לכם, לאלה מכם שכבר ישנו הניצוץ הזה ומבינים שפילוסופיה זה משהו נאור והשילוב שלו עם ביולוגיה יכול להיות משהו מיוחד. אבל כמובן צריך בשביל זה זיקה לפילוסופיה וגם יכולת ללמוד פילוסופיה, מקצוע לא קל. אז יש לנו פה שילוב, סך הכל, של ביולוגיה, של פילוסופיה ותוספות. הנה, כבר שניים הולכים, זה לא בשבילכם. התוספות זה סמינר יהודי בנושאים שונים שקשורים לחקר התודעה וקורסים יהודיים שקשורים לתודעה. כבר אתם יכולים לראות פה מהרמז, מהשקופית הראשונה, מה זה תודעה. משהו שקשור לתודעה, כן? מצד ימין אתם רואים שכשאתם מביטים מתרכזים בתמונה הזאת, הקשב שלכם קופץ. אתם תמיד רואים משהו משמעותי, לא יכולים לראות משהו לא משמעותי, אז או שאתם רואים את הווזה הזאת, או שאתם רואים שני פרצופים, ואתם רואים שהפרשנות שלכם קופצת. אתם יכולים לקבל כבר רמז מה זה תפיסה. יש קפיצה ממשמעות אחת למשמעות השנייה בקצב מסוים. אותו דבר בקוביית נקר הזאת, שלפעמים אתם רואים אותה, אם תתרכזו עליה, רואים אותה בצורה אחת, ופתאום זה קופץ ועובר לצורה השנייה. משהו ספונטני שלא קשור בכלל למה שאתם עושים. וזה דוגמה לכך שהתפיסה היא תמיד משמעותית. נושא שקשור למסלול. ויש קצב מעבר ממשמעות אחת למשמעות שנייה. והקצב הזה שונה, למשל באנשים שיש להם מניה דפרסיבה, הקצב הזה שונה מאנשים עם התפתחות אופיינית. כל אחד משוכנע שהוא יודע אינטואיטיבית מה זה תודעה, אבל ההגדרה של תודעה היא לא קלה. אני והעולם מנקודת מבטי כסובייקט ברגע נתון, זאת אומרת, האם אני סובייקט ויש אובייקטים ומדובר על הקשר ביניהם, או האם מדובר פה פשוט בהתנסות, שהדבר הראשוני שנתון לי זה ההתנסות, אין סובייקט ואין אובייקט, זה יותר נכון, האובייקט והסובייקט הם משהו משני שנגזר מתוך התנסות, וההתנסות היא הדבר הראשוני. מצבי תודעה משתנים, כל מי שעושה מדיטציה מכיר את הדבר הזה, שכשהוא עושה מדיטציה, בהתחלה העולם נראה שטוח, לא במיוחד בעל משמעות, ותוך כדי הקשבה לגוף שלו, פתאום נוצר עומק, נוצרת נוכחות, הצבעים לא אותם צבעים, המשמעויות הם, העולם נהיה הרי משמעות. זה דוגמה לזה שהעולם הוא לא עולם אובייקטיבי, אלא עולם שאנחנו עושים עליו השלכה, עושים פרוג'קשן על העולם, וכתוצאה מזה אנחנו רואים את העולם כפי שאנחנו רואים אותו, והשאלה מה האמת? האם העולם השטוח הוא האמת, או העולם העמוק והרי משמעות
הוא העולם האמיתי. יש כאלה שאומרים שתודעה זה רמה, מתארת את רמת ההבנה והידע של האורגניזם ברגע נתון. אלה שנוטים יותר לגישה רדוקציוניסטית אומרים שתודעה זה מצב פיזיולוגי של המוח כפי שהוא משתקף בעדויות אובייקטיביות שנמצאות בקורלציה לעדויות סובייקטיביות או להתנהגות של האורגניזם. אנחנו עושים היום דימות של המוח ורואים שם כל הזמן זיקוקין דינור, הצבעים משתנים, אזורים נדלקים ונכבים. האם זאת תודעה או מה הקשר של זה בכלל לתודעה? מה הקשר בין מצבי תודעה למצבי קשב? המצב התודעתי שלי קובע את הקשב שלי. מה זה בכלל קשב? ראיתם בשקופית הראשונה שקשב זה דבר שאנחנו לא בדיוק מבינים אותו. זה איזה מין זרקור כזה שאנחנו מפנים אל המציאות ובוחרים למה להקשיב. ולא מעטים טוענים שהאיכות החיים שלי נקבעת לפי איכות הקשב שלי. כן, ושאני נמצא בקוקטייל פארטי ושומעים כל הזמן אנשים מסביב, אני יכול להפנות זרקור ולהקשיב למה ששני אנשים מדברים שמעניינים אותי בפינה של העולם. איך אני עושה את זה? איך אני בוחר את הקשב? אלה דברים שקשורים לנושא הזה של התודעה. ובכלל נשאלת השאלה, מה הקשר בין מצבי תודעה למצבי קשב, לעוררות, למצב הפיזיולוגי של המוח ולתמונת הדימות ב-MRI? ואיך זה אפשר בכלל שפעילות בינארית של נוירונים, און ואוף, יכולה לגרום לחוויה רוחנית? ומה הקשר ביניהם, והאם בכלל עקרונית ניתן ליצור את הקשר הזה? אדם שנמצא בתרדמת, האם הוא עם תודעה? כן, יש מחלת שינה שקשורה למחלת פרקינסון, שאנשים היו בתרדמת 20 שנה, אחר כך המציאו את האל-דופה, נתנו להם אל-דופה, הם התעוררו, והם סיפרו מה עבר עליהם ב-20 שנה האלה. והיו כאלה שראו חלום שחזר על עצמו כל הזמן, חיו, והיה להם חיים פנימיים, רק שהם לא יכלו לתקשר אותם. כן, מה זה מצב של שינה עמוקה? מצב של חוסר תודעה או מצב של תודעה גבוהה? ישנו מבחן המראה כדי לדעת אם לבעל חיים יש תודעה. מדביקים לקוף מדבקה על המצח, שמים מולו מראה, הוא בא ומסתכל במראה, האם הוא יודע שזה הוא? אם למשל הוא עושה, מסתכל במראה ועושה ככה, אנחנו לומדים מזה שיש לו תודעה שזה הוא. רוב בעלי החיים לא מזהים שזה הם עצמם, כן, ולא עושים את הדבר הזה. ומה תפקידה האבולוציוני של התודעה? האם כשאני נכנס למצב של נירוונה, או שיש לי התגלות דתית, זה גילוי של אמת, או שזה סתם סרטים שאני מעביר לי בראש כדי להעביר את החיים בצורה קצת יותר מוצלחת? זאת אומרת, האם הרוחניות, הדת, התודעה, הנוכחות, אלה פשוט אמצעים להעביר את הזמן ולחיות חיים יותר טובים, או להפך, האם כל הדבר הזה, כל הבשר, מיועד לתמוך בחוויה הרוחנית? מה קודם למה? אלה שני צדדים של אותה מטבע. הנה פה קטע הבשורה לפי תומה, זה דוקומנט שמצאו במאה השלישית בנג'י חמדי במצרים, של תנועה נוצרית אזוטרית. ונעזוב רגע את ישוע, זה לא לעניין פה, אבל הוא אומר, ויאמר ישוע, אם בעבור הרוח נהיה הבשר, הנה זה פלא. זאת אומרת, האם הבשר נוצר כדי שיהיה משכן לרוח? זה פלא. אך אם בעבור הבשר הרוח, כלומר, האם אם הרוח באה אך ורק כדי לאפשר קיום לבשר, הנה זה פלא על כל פלא.
יש לכם פה במשפט אחד את כל הבעיה הזאת של של התודעה, של הגוף ושל הנפש. ואנוכי אתפלא איך ישכון האושר הרב בעוני הלזה. איך כל חיי הרוח, כל היצירה האנושית למשל, ניתן להסביר אותה על בסיס של בשר. והנה פה אתם רואים איך אנחנו מיישמים את זה במחקר. סתם כמה דוגמאות כדי לתת לכם את הטעם של הגישה הזאת. תוקעים זבוב על סיכה, מרים לו דגמים מימין ומשמאל, וכשהוא על הסיכה הוא בוחר בדגם הימני או בדגם השמאלי, ומתברר שהוא מעביר את הקשב. הוא מעביר את הקשב מימין לשמאל, הוא מסובב את הסיכה, ואז אנחנו יכולים לרשום, ובאותו זמן לרשום מתוך המוח שלו, ולראות מעבר ספונטני של הקשב מימין לשמאל, ולחקור את זה בכל מיני מצבים, בכל מיני תנאים, תחת השפעת תרופות. אתם רואים שגם לזבוב אפשר לחקור את הקשב שלו. זה שקופית של רפי מלאך, חוקר שהיה אצלנו, כל שנה הוא בא להרצות לנו, בסמינר שלנו, של התודעה, והוא מראה תמונות לאנשים, ובאותו זמן עושה רישום תוך תאי במוח, וגם עושה את ה-MRI שלהם. מצד ימין אתם רואים את ה-MRI, אזורים שנדלקים במוח, והם נדלקים כתוצאה מזרימה של דם בתוך האזורים האלה. ויש קשר לא מלא, זה לא אחד לאחד, שאיפה שיש הרבה זרימה של דם, יש שם פעילות יותר גבוהה במוח. וזה, יש לנו כמה חוקרים, יש לנו חוקר פה בבית ספר לרפואה, יש חוקרים באיכילוב, יש חוקרים בוויצמן, שעושים את ה-MRI הזה בכל מיני מצבים, ובסמינר שאנחנו נותנים, החוקרים, מיטב החוקרים בארץ, אנחנו מזמינים אותם לסמינר הזה, הם יכולים לבוא לשמוע אותם, ליצור איתם קשר אישי, לראות מה הם עושים, לעשות שופינג, לראות מה, אם זה מעניין אותם, אם אתם מעוניינים בשטח הזה. כן, למשל, פה בבית ספר לרפואה יש לנו חוקר, ניר, לא זוכר את שמו הפרטי, שהוא חוקר חלום, MRI בחלומות. אז זה נושא שלמי שמעניין אותו חלומות, גם בצד הפסיכואנליטי, גם בצד הרוחני, גם בצד הביולוגי והפיזיולוגי והתרופתי, אז יש לו פה מעבדה שיכול להיכנס לנושא הזה. ויש פה המון בעיות, כי זה שאדם עובד שם, זה לא אחד לאחד ששם נעשה את הפעילות. אז החוקר הזה, רפי מלאך, בהרצאה הזאת שהוא נתן לנו, מאוד הדגיש את הדבר הזה, שבעצם זה לא ברור שהוא חוקר תודעה. הוא חוקר קורלציה בין פעילות באזורים שונים במוח לבין הפרספציות, לבין התפיסות של הנבדקים, לבין הפעילות התוך-תאית. אתם יכולים, אם אתם באים למסלול הזה, בו בזמן לעשות פרויקט, או בסקלר, או באיכילוב, או גם במכון ויצמן, ולראות אם הנושא הזה מעניין אתכם, וגם במחלקה לפסיכולוגיה, לראות אם הנושא הזה מתאים לכם בהיבטים שונים שלו. פה אתם רואים תופעה, מה זה תודעה? יש תופעה שנקראת הזנחת צד. בן אדם, יש לו שטף דם במוח, בצד אחד, וכשהוא מתאושש, מתברר שיש לו קשב רק לצד אחד של המציאות. ופה אתם רואים ציורים שמבקשים מבן אדם לצייר שעון, והוא מצייר אך ורק את צד ימין. כשהוא מתגלח, הוא מגלח אך ורק את צד ימין של הפנים שלו. כשהוא אוכל, הוא אוכל בצלחת רק מה שיש בצד ימין. ואם יש שם עגבנייה, הוא מתייחס רק לצד הימני של העגבנייה ולצד הימני של החביתה. זה דוגמה של הזנחת צד ושל של בעצם חוסר תודעה. הוא לא מודע למה שהוא רואה, אבל עכשיו, אם תבקשו ממנו לצייר את השולחן הזה, הוא יצייר רק את החצי הימני שלו, אבל כשהוא הולך הוא לא נתקל בשולחן. זאת אומרת, יש רמה שבה הוא כן מודע. זה דוגמה טובה, זה פרופסור סורוקר,
שהוא הנוירולוג הראשי בלוינשטיין, בא אלינו ומרצה אצלנו בסמינר הזה, ואתם יכולים להתרשם מהתופעה הזאת, תופעה מדהימה, ובכלל אתם יודעים מה, למה אני מודע ולמה אני לא מודע. כן, אני משתתף בסדנת חלומות, שאנחנו באים בקבוצה ומספרים חלומות, ופשוט לא יאומן האינפורמציה הלא מודעת שאני מקבל בחלום, שעם כלים מסוימים אני יכול להיעזר בה ביומיום, ולחסוך לי הרבה אי-נעימויות ביומיום לאור מה שחלמתי בלילה. פשוט יש לי שם יועץ שמקבל אינפורמציה ויודע דברים שאני בחיים שלי לא יודע עליהם, וגם אני לא יודע איך לפרש אותה. אז זה נושא, למי שמתעניין בכיוונים האלה, בכיוון הרוחני והפסיכולוגי, ובוודאי בקורלציה לביולוגיה, יש לו פה דרך של עבודה. זה עבודה מהעבודה שלי שאני עושה, איך עכבר שיוצא לחקור שטח, הוא נמצא בכלוב שלו, פותחים לו דלת ועכשיו הוא יוצא לחקור שטח חדש, ואתם יכולים לראות בסלילים האלה, זה האוטפוט של המחשב שמראה את המרחב שהעכבר הזה בונה. העכבר הזה ממש בונה את המרחב, והוא בונה את זה כאילו שהוא יודע מתמטיקה. הוא קודם כל בונה את ההיקף מצד אחד, מה שאתם רואים פה זה שהוא עושה גיחות, כן, הוא יוצא ועושה גיחות וחוזר פנימה, זה הקורדינטות XY שלו, שני הסלילים האלה, בהתחלה הוא בונה את ההיקף, אחר כך הוא בונה את האמצע, ואחר כך הוא בונה את המישור הוורטיקלי, והוא עושה את זה בצורה ממש מתמטית. כן, קוראים לזה באנגלית אינק. זאת אומרת, הוא לא הולך במרחב, הוא בונה את המרחב בצורה מאוד מאוד סדורה. אז יש כאן כל השאלה, למשל, מה זה מרחב? האם המרחב נתון מראש ואנחנו נכנסים אליו, או האם אנחנו בונים אותו מראש? האם אנחנו טאבולה רסה, כל מחוק, ואנחנו עכשיו הולכים ובונים את המרחב? אלה שאלות שקשורות לשטח הזה. עכשיו, אתם לומדים ביולוגיה ופילוסופיה, שנה ראשונה 51 שעות ביולוגיה ו-31 פילוסופיה, ותקף בשנים הבאות תראו את ההמשך, אבל אתם יכולים כבר לראות לפי המקצועות. קודם כל אתם מקבלים גרעין בביולוגיה, שאתם יכולים להמשיך איתו לבית ספר סגול, יש לנו תלמידים שממשיכים למדעי המוח בבית ספר סגול, יכולים ללכת למכון ויצמן, יש לנו תלמידים שהלכו לשם, או להמשיך ביולוגיה, או לכל כיוון שאתם רוצים. רק שיש לך, אתם פשוט אנשים קצת יותר נאורים, שלא לוקחים את הדברים, אלה שיודעים, שלא לוקחים את הדברים for granted, וחושבים כזה ראה וקדש, כמו שרוב לימודי הביולוגיה היום, שבכלל אין להם שאלה, הם בטוחים שמה שהם עשו, זה מה שקוראים באנגלית immaculate perception, כן, התפיסה הבתולית, שככה זה בא ארוז מאלוהים. אבל תמיד יש מטאפיזיקה, אי אפשר לעשות משהו בלי מטאפיזיקה, וכמדען לדעת שיש דבר כזה שנקרא, שיש לו, מדען שידע שיש לו מטאפיזיקה, זה מאוד חשוב. אז מה שאתם רואים זה גם שיש קורס מיוחד לתלמידי המסלול, בעיית התודעה, היבטים פילוסופיים ומדעיים, ויש סמינר מיוחד לתלמידי המסלול, שאנחנו מזמינים את תלמידי אורח, את מרצה אורח, שאתם יכולים להכיר אותו באופן אישי, ללכת לדבר איתו, לשאול אותו, אולי אני יכול לבוא אליך לפרויקט, או בשנה הבאה. נורא חשוב בתור תלמידים לדעת מה הולך פה. לדעת מה האפשרויות, ולדעת את הכיוונים, ולדעת להבין לקראת מה אתם הולכים, ולא רק לשבת וללמוד מה שהם לומדים, ובסוף 3 שנים בעצם אין לכם מושג מה לעשות. אז אתם רואים את החלוקה, הרבה ביולוגיה, והרבה פחות פילוסופיה לצערנו, 51 שעות ו-31 שעות, או בשנה ב' אתם רואים 49 שעות ו-31 שעות, ואתם רואים פילוסופיה במאות ה-19-20, קריאה מודרכת, שיעורי בחירה,
ומצד הביולוגיה את כל המקצועות הליבה שאתם חייבים ללמוד אותם כמו תלמיד כל תלמיד ביולוגיה. יכול להיות שישנו השנה את הגרעין, הולכים לעשות ליבה שתהיה משותפת לכל המקצועות, שיהיה זה הליבה שכל מי שלומד ביולוגיה ומקבל תואר בביולוגיה חייב לעבור אותו. אז זה, מה שאתם רואים פה זה לא הדבר הסופי, אתם רואים רק את העיקרון. בשנה ג' יש לכם הרבה מקצועות בחירה, הרבה מאוד מקצועות בחירה, ומי שהולך למסלול הזה לוקח הרבה יותר שעות. אתם יכולים לקחת גם דו-חוגי, רק ביולוגיה, פילוסופיה, ואז אין לכם את כל התוספות האלה ויש לכם פחות שעות. המסלול הזה מניסיוני זה לאנשים שיש להם איזושהי אש בוערת, בכל אופן, שיש להם איזה חשק ותאווה ללמוד. אז הם לוקחים יותר שעות, זה יותר קשה, אבל הם מאוד מתעשרים. עכשיו סתם בשביל הכיף להראות לכם סוג הדברים שקשורים לנושא. פה אתם רואים עורב מקלדוניה שמשתמש בכלים ויש לו פה בעיה שהוא צריך להוציא תולעת שמאוד בא לו לאכול אותה, ומה שעומד לרשותו זה חוטי ברזל ישרים והוא לא יכול לעשות שום דבר. ותראו פה את התהליך הקוגניטיבי שהוא עובר, שהוא מבין פה יש פה איזה בעיה טופולוגית שהוא צריך לפתור אותה, לוקח את חוט הברזל וכמו ברזלן מקצועי כופף אותו. זה לא משהו שאימנו אותו, זה משהו שהוא יודע לעשות, ומוציא עם אביו את ה... סתם כמה דוגמאות. דוגמה שנייה, ביג דוג, זה בכלל רובוט של בוסטון דיינמיקס, שאין לו ראש, אין לו מוח מרכזי, יש לו ארבע רגליים, בארבע רגליים האלה יש מתנדים, המתנדים האלה מדברים אחד עם השני, והם יוצרים מה שנקרא היתרארכיה, ותראו איך הוא הולך, ותתרקו מה היציבות שלו. זה גם בעיה שקשורה למה שאנחנו עושים בו, כן, איך לבזר, כן, היררכיה של בקרה, תראו את היציבות שלו. בדיוק השבוע ראיתי בטלוויזיה שהתחילו לתת אותם לצבא האמריקאי בתור נושאי מסעות. תראו איך הם לא מתחלקים. מה שמאפיין את הרובוט זה אנפורסים עם ברון. הוא אף פעם בחיים לא היה במקום הזה. תראו איך הוא מתקדר. עידן חדש ברובוטיקה, הנושא של אינטליגנציה מלאכותית, זה קשור לנושא הזה, הנושאים האלה שאתם יכולים להגיע אליהם. למי שנדלק על הדבר הזה, אז יש לו פה איזושהי נקודת כניסה לדבר הזה. אתם רואים מה זה סטביליטי? אתם רואים מה זה רב שיח, דיאלוג, בין הרגליים? כן, בלי ראש, בלי מנגנון פיקוד, הם מדברים אחד עם השני, ובכל סביבה הם מתאימים את עצמם. אתם רואים, הוא הולך בשלג, עולה על בלוקים, הוא יכול לעבור לגלופ, למה שאתם רוצים. זה סוג של אינטליגנציה שאתם יכולים להתרשם מה הולך היום בעולם ובמה אתם יכולים להשתלב. נושא אחר, שימפנזים שחיים בגן ענקי גדול ביפן. Professor Tetsuo Matsuzawa at the Kyoto Primate Research Institute in Japan has הם עוברים בחינות לא ב שמביאים אותם לבחינה, אלא יש שם חדר משחקים, בא להם, הם נכנסים ומתחילים לשחק עם המחשבים, והם מראים הישגים שאף אחד לא חלם ששימפנזים יכולים להראות. זה בזיכרון קצר מועד. אף בן אדם לא יכול לנצח אותם בזיכרון קצר מועד. מה שאתם תראו פה, זה היפני הזה שעובד איתם,
ומה שאתם יכולים לראות, מראים להם מסך Now, עם מספרים, הם לומדים. Did you get them? No? Try again. This time... יש פה שורה של מספרים, אם הם לוחצים עליהם, מאלפים אותם, ללחוץ לפי הסדר על המספרים והם מקבלים פרס, ואחר כך מסתירים את המספרים והם צריכים להפעיל אותם לפי הסדר. הם עושים את זה באפס, את כל, עוברים את כל המספרים לפי הסדר ב-0.6 שניות, אף אדם לא מגיע לקרסוליים של הביצוע שלהם. זאת אומרת, לשימפנזה יש זיכרון קצר מועד, שהוא לאין ארוך משוכלל יותר מהזיכרון קצר מועד של הבן אדם. I will run the sequence at half speed. Still too difficult? Try at a quarter speed. ילדים טובים בזה יותר ממבוגרים, אבל עדיין הם לא מגיעים לקרסוליים של הביצוע של השימפנזי. Back to full speed and you get an idea of how extraordinary this chimpanzee's memory is. אז פה זה למשל, זה בנוי על הזיכרון הזה שאין פה כפייה. Japanese researchers have revealed the results of a... קשר למוזיקה. האם מוזיקה זה משהו ששייך רק לבני אדם, או שיש חוש מוזיקלי וחוש קשב גם לבעלי חיים? וזה סנובול. הוא מאוד אוהב מוזיקה, ותראו את חוש הקצב שיש לו. אנחנו עובדים הרבה מאוד על הקשר בין מוזיקה של בני אדם למוזיקה אצל ציפורים. זה ממש נושא של מחקר שקרוב גם כן לשטח של המחקר של התודעה. אבל איך לתוך הצהרה יש אור כזה קטן שכבר הכל
איך היא יכולה לצלות? אז מה שהיא עושה, היא יודעת את המרחק הזה, כשהיא עושה את המרחק, היא עוברת לשיטת ריפוס אחרת. היא מתחילה, הופכת את זה לראשית צירים, ויוצאת ומגדילה. כל פעם עושה משהו קצת יותר גדול וחוזרת. זה מאפשר לה לא ללכת לאיבוד, לא לעשות ריפסיק. היא חוזרת לאותו רפרנס, וכל שהזמן עובר, היא מכסה יותר שטח, ובסופו של דבר היא מוצאת את המקום. עכשיו, איך היא יודעת את המרחק? לקחו, ולא עלינו, גזזו לה את הרגליים, גזזו לה את הרגליים, ומתברר שאם מכסים לה את חלק מהרגל, כשיהיו לה רגליים יותר קצרות, היא הולכת ככה, ופה היא מתחילה לחפש. כלומר, כנראה שחזרת צעדים. ואם עכשיו שמים לה במקום הרגליים הקטעות, מפיקים לה זיפים של חזיר לרגליים, כך שהיא הולכת על קביים ארוכים מדי, אז היא הולכת, היא עושה אובר שוטינג ומתחילה לחפש. זאת אומרת, אתם רואים פה לתידי מדע, שכל הכוח שלה זה ראש של פתיקה, והיא יודעת לעשות אינטגרציה עם כל השינויים של הכיוון ולהעריך איזה מרחק היא עברה, וכל רגע ורגע היא יודעת באיזה מרחק היא. וברגע שהיא צריכה לחזור, היא יודעת כמה מטרים היא צריכה לחזור, משתמשת בקיצוב של האור, ומגיעה למרחק המתאים, ולמד לשיטת ניסוי אחרת. מה שאתם רואים פה זה תופעות קוגניטיביות, שבבעלי חיים, אפילו בנמלים, אפשר לראות אותם ביום, ומחשבים, ועם הכל אפשר לחקור את זה, וזה סתם לתת לכם את הטעם של הדבר הזה. עכשיו, אם אתם רוצים לשאול אותי, לדבר איתי, אז אתם יכולים לפנות אליי בטלפון, או באימייל, ilan99@pocil.com. תרגישו חופשיים לצלצל, לשאול, לברר, מה שאתם רוצים, אני לרשותכם. תודה רבה.